בלוג הכיף של אורי. בואו נתחיל. טוב, קודם כל, המשימה הראשונה שלי היא לקפוץ על המיטה. טוב, זו המיטה הראשונה, קצת מבולגנת, כי ישנתי בה, ושכחתי לסדר, כי היה לנו המון נימוסים, וגם הייתי בצילומים של הסרטונים שלי. טוב, יאללה, 3, 4... יו. רגע, עכשיו בואו ניפול. איפה נשים את הטלפון כדי להראות לכם? רגע, רק נזיז את השלט שהוא לא יכאב לי. רגע, נזיז אותו. 3, 4 יו! הוא נשבר לי המיטה. אחרי זה במשימה השנייה שלי, למה נבוא מסתכל עליי? יו! אחרי המשימה השנייה שלי היא ללכת ליפול במיטה. איפה אני אפול? על הרצפה. לא, זה יכאב לי. איפה? אני אפול. טוב, נפלתי על המיטה, איפה אני עוד אפול? אני לא יודעת. לא. בחדר עבודה? בואו נראה. מלא יש בזה משהו מפחיד. אני אפיל את הטלפון. יאללה, בואו נפיל את הטלפון. יאללה, 3, 4. רגע, אני עושה לכם גובה ממש גדול. יו, אתם רואים? תסתכלו איזה גבוה. אומייגד, אני נופלת, לא הטלפון. 3, 4. יו! הוא כמעט נפל לחור הזה. טוב, יאללה. מקווה שהיה לכם כיף. רגע, בואו נעשה לכם גם הפוך. 3. תגידו תודה בכלל שאני מפילה את הטלפון. נפלתי. טוב. ביי חבר'ה, אוהבת אתכם. קמתי את העצב.